שלום וברכה. כאשר אדם מתחתן, כאשר אנחנו עדים לחופה, לחתונה, דבר שהוא קצת מוזר לנו, זה המעמד של קריאת הכתובה. עושים את זה גם בארמית, ובדרך כלל עושים את זה די מהר. וזה באמת קצת מוזר בגלל שחתונה, חופה, מעמד נשגב, משהו מרומם, תחילתו של בית חדש בישראל, מעמד של קרבה ואינטימיות ואהבה ונשגבות. ובאמצע המעמד הזה של החופה אנחנו מכניסים את הכתובה שהיא בסך הכל מסמך משפטי שמסתיר את החובות ואת הזכויות של כל אחד מבני הזוג. והדבר הזה הוא לפעמים צורם לנו. אמנם לא מבינים כל כך וזה בעיה אבל מה זה עושה בטקס של החופה? למה מסמך משפטי צריך להיכנס למעמד הנשגב הזה של החופה? תשובה לכך אנחנו מוצאים אצלנו בפרשת משפטים. מעמד הר סיני, אין לנו מעמד יותר נשגב ממעמד הר סיני. מפגש בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. המשנה אומרת שיום מתן תורה זה יום חתונתו. כמו חתונה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, כך מעמד הר סיני. ובספר דברים אנחנו למדים שפה נפגשנו עם האלוקים ולמדנו, אשר ידבר האלוקים את האדם וחי. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. הוא נפגש איתנו, אכפת לו מאיתנו, אנחנו כרוכים ביחד, בברית, בל ינותק בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אבל, בתוך אותו מעמד נשגב של קרבה ואינטימיות וברית, נמצא גם, או נמצאת, פרשת משפטים. והמשפטים הם הם ספר הברית. בסוף פרשת משפטים יש מעמד של כריתת ברית, של דם וקורבן וספר הברית. והספר הברית, כך לפי הרמב"ן, והספרנו ועוד, ועוד ראשונים, מדובר בספר שבו כתובים כל המשפטים, ויכתוב משה את הדברים האלה ואת המשפטים, וזה ספר הברית, רש"י לומד אחרת, שמדובר בספר התורה עד מתן תורה. אבל לפי הפשטות, לפי הסדר, וכך הרמב"ן ואחרים מסבירים, מדובר בספר של המשפטים. כלומר, חלק מהמעמד הנשגב, המרומם, הגדול, של מעמד הר סיני, זה המשפטים, דברים של יום-יום, דברים פשוטים, נמוכים, ארציים, יום-יומיים, בכלל לא נשגבים. זה, זה ספר הברית עצמו. וכאן אנחנו למדים שגם הקשר היותר נשגב, היותר מיוחד, היוצא דופן, הוא לא יכול להישמר, הוא לא יכול להתקיים בלי התחזוק היום-יומי של מעשים פשוטים. אנחנו בני אדם, שחיים פה על האדמה, על הארץ. ובתור אנשים ארציים אין לנו יכולת לתקשר, אין לנו יכולת להחזיק ביד את הנשגב, את השגב של מעמד הר סיני, בלי שהדבר הזה יקבל ביטוי יומיומי בכל מיני מעשים. חלק מהמעשים של פרשת משפטים זה גם חגים. כלומר, יש פה גם עניינים מיוחדים של מפגש מזדמן עם הקדוש ברוך הוא. אבל רוב הדברים זה הדברים היומיומיים של דיני ממנות, שמתחילים בעבד עברי וכך הלאה. ואותו הדבר בחופה שלנו, כאשר אדם מתחתן, כאשר זוג מתחבר ביחד ליצור בית חדש בישראל, הוא מקבל על עצמו את המסמך המשפטי של הכתובה שמסתיר, את העניינים היום יומיים בין איש לאשתו, בין בני הזוג, בלי הדברים הללו. הדברים היומיומיים הנמוכים הארציים הפשוטים, אין אפשרות לתחזק את הקשר. זה נכון שמי שחי את חייו הנישואים בשביל לקיים את הכתובה, אם זה נמצא במרכז, אז אלה חיי נישואים עלובים במיוחד. לא בשביל זה אנחנו מתחתנים, בוודאי מתחתנים בשביל הדברים הנעלים, הנסקבים, הקשר המיוחד, אהבה, קרבה, ילדים כמובן, אלה דברים נשכבים מאוד. אבל כדי שאותו שגב יתקיים, עלינו לדאוג למעשים הפשוטים הארציים והיומיומיים, שהם אמנם לא נכתוב עליהם שירה מהוללת, ולא נעשה מהם שגב ורוממות, אבל בלעדיהם לא נוכל לקיים את הקשר. אותו הדבר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. כן, היהדות היא דת שמלאה במצוות. אפילו ראשי בישראל אומרים חז"ל, מלאים במצוות. כרימון, אנחנו דת עם מעשים כל הזמן, אבל אותם מעשים הם נדרשים ונחוצים כדי שנוכל לחוות, כדי שנוכל להיות חלק מאותה ברית, מאותו שגב, מאותה רוממות של מעמד הר סיני. ובזה אנחנו ממשיכים הלאה לאורך הדורות, גם בקשיי הגלות ועד ימינו אנו, אותם מעשים יומיומיים, אותם הלכות. אותם דברים שחז"ל מנחילים לנו, הם, הם מקיימים אותנו עד היום הזה. הלוואי ששני הדברים יתקיימו בידינו, גם המעשים הפשוטים והארציים, וגם מצד שני, התחושה שאנחנו חלק מסיפור ענק, מסיפור גדול, סיפור כן של קשר, של אינטימיות, של שגב, ושניהם ביחד יביאו אותנו לתכליתנו של עם ישראל במהרה בימינו. שתהיה לכולנו שבת שלום.